של תמיר כהן והחברים. אז נתניה במגמת עלייה, רוצה להמשיך את רצף הניצחונות האחרונים, אבל מתקשה במשחקים בקופסה. הרצליה מצד שני רוצה לעצור את הסחף לפני שיהיה מאוחר מדי. שידר שלומי דניאלי. אבי סטרול עם הנגיחה לא מספיק טובה, ועכשיו יש טעות שם בהגנה, אבל למזלה של מכבי נתניה, דודי ביטון, הכוון הקרוב אלינו, מניף את דגל הנבדל. עוד מבט אחד. נראה שתמיר כהן נוגע, ומקסימום רק נופל, אבל ניתן ספק וניתן איזושהי הנחה מסוימת למשיח. נרוץ עם זה קדימה. לא ראינו יותר מדי, קשה גם אנחנו לראות, אז בטח ובטח לשופט שהוא רואה את זה ב... עכשיו יש טעות חמורה בתוך ההגנה, זה יכול להיות ה-1-0 של מכבי נתניה, או קוד שמעביר אחורה, ומה עושה צגאי? לא יכול להיות, איך הוא לא כובש מהמצב הזה, רק הוא יודע. רובן עטר מסתכל שם אל הדשא ולא מאמין, טעות חמורה של מהרן רדי, מעביר את הכדור שלו לשוער, או קוצ'ה מסתער על הכדור, מצליח לגנוב אותו, מרים את הראש, מעביר כדור של זהב לצגאי, ואני לא מבין אותו. הולכים ומתקרבים אל הדקה העשירית בקופסה, 0-0, כדור טוב לתוך הרחבה, יש נגיחה טובה ויש עדיפה יותר טובה של איתמר ניצן. תמיר כהן היה האיש שהצליח להגיע אל הכדור הזה, עבודה טובה מאוד של השוער הצעיר הזה, איתמר ניצן. הנה הכדור שמסתובב, יוצא מן הכלל, הנגיחה. מאבי שולח כדור עמוק. ההגנה של הרצליה קצת מסתבכת, הנה הבעיטה של צגאי, וגם הכדור הזה לא נכנס לו, בעיטה טובה מאוד של יחיאל צגאי, אבל עוד פעם אנחנו רואים את איתמר ניצן מציל את הקבוצה שלו, טעות קשה שם של ג'ובניני, הכדור מגיע לצגאי, ברגל שמאל הוא יורה מצוין, איתמר ניצן מציל את הכדור הזה. בעיטה מצוינת של צגאי עם מלא. הנה הכדור שהולך לתוך הרחבה, שוב הוא מטייל שם, הבעיטה האחרונה מעל המסגרת. הכדור עדיין במשחק. יש כדור חופשי עכשיו לזכותה של מכבי הרצליה. סניר גואטה עוצר שם את שלב מנשה באווירה. חמישה שחקנים בתוך הרחבה, מצטרפים גם חיים מלכה ודייוויס. הכדור מטייל שם על פי השער. ומזל גדול לנתניה ולשטראובר. למרות שהוא מצליח לזנק אל הכדור הזה, אבל הכדור חולף שם על פני כולם, ורק במזל זה לא נעצר לו שם ברשת לשטראובר. מפה לשם הגענו לדקה 51. נתניה שבאמת מנסה לפתוח את המחצית השנייה, נחושה יותר, לא מה שמצליחה לעשות הרבה, אולי עכשיו זה יקרה. הכדור מסתיים בסופו של דבר בידיים של האיש הזה, איתמר ניצן. מאבי מצליח לברוח שם גם לאיתן עזריה, אבל בסופו של דבר איתמר ניצן יורד טוב אל הכדור. אדרי עם גלישה טובה מאוד, מאבי שולח את הכדור שמאלה. כדור שנכנס לתוך הרחבה, לאו קוצ'ה קצת מועד, מנסה לשתף גם את ימפולסקי. בן דיין מעלה את זה למרכז, שכטר נוגח! איתמר ניצן מגיע אל הכדור. ו... כדור טוב שעולה לתוך הרחבה. אנחנו עכשיו עם קלמי סבן ששולח את זה. שכטר נותן את זה מצוין שמאלה. טל מאבי צריך לעלות לתוך הרחבה, זה מה שהוא עושה. רוזנטל! וואה! קצת יותר איבוס, וזה אחד השערים היפים העונה. בסך הכל היו משחקים גם שהפסדנו משחקים כאלה. אנחנו 4 נקודות בסיבוב השני. ממוצע לא רע, ואחרי הפגרה אנחנו נשתפר ונהיה יותר טובים. בגלל אולי שאיבדנו טיפה ביטחון לאחר 3 ההפסדים, אם היינו מעזים יותר היינו מנצחים את המשחק היום, כי היום נתניה לא הייתה במיטבה, ויכולנו היום להוציא יותר מנקודה אחת.